אני מתחילה, כן? אפשר להתחיל? אנחנו נמצאים בבית הכנסת שבט אחים, הבית כנסת האלג'יראית של עולי אלג'יריה, בקריית גת. אני מגיעה לפה בגלל אבא. טוב, שבוע טוב קודם כל. שבוע טוב. שמי יצחק סבן. עליתי ארצה בשנת 56. זאת אומרת, משפחתי ואני וכל, למעשה, רוב המשפחה שלנו, כולל הדודים והסבא וכל המשפחה עלו בסביבות 56-57. המשפחה שלנו באמת היא יוצאי יהדות אלג'יריה שגרו בעיר אפלו וחלקם בעיר מזאב, מה שנקרא גרדאיה, שזה למעשה שתי הקהילות הגדולות היהודיות שהיו באלג'יריה ידועות.